לכם כמה מילים על המקום, אם כבר נכנסתם. כן. אל תתביישי, תתביישי לא תתחתני ככה. בואו, תראי רעה. כולם פה מחותנות. בבקשה. אתם הגעתם למושבה מאוד מיוחדת מ-1889, בת 120 שנים. אתם נכנסתם לחדר אותנטי בין 120 שנה. הקירות פה זה אבן וטיפ. הקורות עץ בוק, הרעפים האלה רעפי מרסי, שהברון הביא ממרסי לפני 150 שנה. זה הברון פה למעלה, קומת של פעם, אדמונד דה רוטשילד. בעצם חזרתם 120 שנה אחורה. המושבה היחידה שנשתמרה בשלמותה כמו שהיא, 14 בתים, 7 בתים בכל צד. אני כאן דור רביעי. אבא שלי ממול בתמונה על הסוס, שמעון שוורצמן, ליד הששית. נולד בבית הזה בשנת 14. בעצם סבא רבא הגיע בעלייה ראשונה מרומניה, זה המקור שלנו ב-1882, הקבוצה שהקימה את כל מושבות הברון ביניהם. ובגלל שאנחנו שוורצמן, אולי מישהו נראה פה, אבל אנחנו אורגינל.